בשבילי, יש לכל אחד מאיתנו יש אבא, אמא, אח שדואגים, תומכים, זה מהצד של המשפחה. בשבילי, גם בשביל אחרים, אני בטוח שהוא עושה את זה לכולם. הוא האבא שלנו בארגון נכי צה"ל, כאילו האבא, האח שלנו, כאילו שדואג לנו. בין 21 התנדבתי להיות חבר מועצה בארגון נכי צה"ל, באתי מבית שאן, בפריפריה, והתחלתי לתת לפריפריה להבין שיש ארגון נכי צה"ל. עד אז אף אחד לא ידע מה זה ארגון נכי צה"ל. טיפלתי בעובדים 20 שנה. עמדתי במאבקים הכי קשים לעובדים. תודה על כל מה שבראת, תודה על מה שלי נתת, על אור עיניים, חבר או שניים, על מה שיש לי בעולם. ראש הארגון, יושב ראש המחוז, מנהל הבית, מוריי ורבותיי, אני מודה לכם. תודה על כל מה שבראת, תודה על מה שלי נתת, על צחוק של ילד ושמי התכלת, על אדמה ובית חם, הנה לשבת אישה אוהבת. המשחק הזה שאנחנו הולכים ב-27 לחודש זה משחק של יום אחד. אין תיקונים. 27 איש במחוז חיפה צריכים להיות בלוק. על כל מה שבראת, תודה על מה שלי נתת, על יום של אור. חבריי היקרים, אני פונה אליכם באופן אישי, ללא יוצא מן הכלל. נא להגיע ביום הבחירות לקלפי, לתמוך בי וברשימתי, עובדה שאפשר אחרת, ללא יוצא מן הכלל, כי זה הכוח שייתן לי להמשיך לעבוד ולשרת אתכם נאמנה ב5 שנים הבאות. חבריי, אני חש את הערכה מכם בכל מקום ומקום שאני הולך. אני אמשיך לשרת אתכם בנפש חפצה, בלב אוהב, בצניעות ובפשטות. הארגון בראשותי פרץ דרך. הפכנו לארגון ערכי יותר, מקצועי יותר, בעל חזון, יעדים ומטרות, אשר החבר במרכז חיינו. המאבק הנחוש על המלצות ועדת גורן הביא בסופו להסכם אשר יבטיח את זכויותינו גם לדורות הבאים. לא יהיה דור א' ודור ב' בארגון נכי צה"ל. ב-27 במאי התקיימו בחירות למועצת מחוז חיפה שאני חלק ממנה.